שלום לכם תלמידים יקרים, זו שרון המורה ללשון, והיום נדבר על נושא מאוד מרכזי בתחום התחביר, וזה המשפט המורכב, ונתמקד בתפקיד התחבירי של הפסוקיות. מוכנים? בואו נתחיל. אז בעצם, מה זה משפט מורכב? אני בטוחה שאתם כבר יודעים, אבל אני אחזור ליתר ביטחון. אז משפט מורכב הוא משפט שיש בו שני חלקים. שהם בעצם שני משפטים שקשורים זה לזה בקשר של שיעבוד. יש לנו את החלק העיקרי, שזה משפט עצמאי שיכול לעמוד בפני עצמו, לא תלוי בשום דבר. ויש לנו את הפסוקית, שהיא בעצם משפט משועבד, היא תלויה בחלק העיקרי. אז למשל, דוגמה, אנשים רבים נרשמו לטיסות תיירות לחלל, אף על פי ש, שימו לב למילת השיעבוד, מחירן של טיסות אלה עלה לאחרונה. אז יש לנו את החלק העיקרי, ויש בו נושא ונסוא. יש לנו מילת שיעבוד, ולאחר מכן פסוקית. הפסוקית מתחילה במילה אף על פי ש, והיא נגמרת בסוף המשפט. אז זה המשפט המורכב. עכשיו בואו נצלול קצת לעומק ונראה מהו התפקיד התחבירי של הפסוקיות. אז בעצם יש לנו כל מיני אה, תפקידים, אנחנו נתמקד היום בארבעה תפקידים. אז אמרנו בעצם שהפסוקית היא הרחבה של חלק בתוך המשפט הפשוט. אז היא יכולה, הפסוקית בעצם יכולה להרחיב כל חלק במשפט. למשל, היא יכולה להרחיב תיאור, היא יכולה להרחיב מושא, היא יכולה להרחיב לוואי, נושא ונשוא. אז היום אנחנו נתמקד בתיאור, מושא אה, ולוואי. אוקיי, okay, אז בואו נתחיל. מה זה בעצם פסוקית תיאור? אז אמרנו, כמו שיש במשפט הפשוט תיאורים, במשפט המורכב יש לנו פסוקיות תיאור. למשל, משחק הכדורגל הסתיים בשעות הערב. זה משפט פשוט, יש בו נושא אחד ונשוא אחד, נכון? עכשיו, אם אנחנו הופכים אותו למשפט מורכב, יהיו לנו שני נושאים, שני נשואים ומילת שיעבוד. משחק הכדורגל הסתיים, נושא נשוא, שימו לב מילת השיעבוד, לאחר שהובקע גול. אז בעצם המשפט הפשוט הורחב למשפט מורכב עם פסוקית תיאור זמן. מתי הוא הסתיים? לאחר שהובקע גול. רואים? מאוד נחמד. בואו נראה עוד דוגמה. השכונה הוקמה למרות התנגדות השכנים. משפט פשוט, השכונה הוקמה, נושא ונשוא. אם אנחנו מרחיבים את המשפט הזה למשפט מורכב, שימו לב, יהיו לנו שני נושאים, שני נשואים ומילת שיעבוד, השכונה הוקמה אף ש, שימו לב למילת השיעבוד, ויתור, כן, אף שהשכנים התנגדו. אז הפסוקית מתחילה מאף ש, ומסתיימת בנקודה, זו פסוקית תיאור ויתור, כי למרות, כן, יש לנו פה קשר של ויתור, השכונה הוקמה למרות ההתנגדות הזו. יופי, אז ראינו ממשפט פשוט למשפט מורכב. בואו נראה עוד דוגמה. שתקתי משום שלא ידעתי את התשובה. אז בואו נראה כמה נושאים וכמה נשואים. שתקתי, אני שתקתי, נושא ונשוא. ידעתי, אני ידעתי, נושא ונשוא, נכון? אז יש לנו נושא נשוא, משום שמילת שיעבוד, ועוד פעם נושא נשוא. אז אנחנו במשפט המורכב. עכשיו למה שתקתי? מה הסיבה? משום שלא ידעתי את התשובה. זו פסוקית תיאור, תיאור סיבה, עונה על השאלה למה, מתקשרת אל הפועל, נכון? לאל הפועל שתקתי. אז אנחנו מזהים את הפסוקית בעצם במשפט הזה לפי מילת השאלה, למה? למה שתקתי? וגם אנחנו שמים לב למה הפסוקית מתקשרת, מתקשרת אל הפועל, נכון? אז למה? למה שתקתי? שתקתי בגלל זה, אילו זה היה משפט פשוט. יופי, אז בואו נתקדם. בואו נראה עכשיו עוד סוג של פסוקית, עוד תפקיד תחבירי, וזו פסוקית תמוסה. אז כמו שהיה בפסוקית התיאור, גם פה פסוקית תמוסה היא הרחבה של המושא במשפט. כלומר, היא תמיד תתקשר אל הפועל. בואו נראה דוגמה. חשבתי שראיתי כבר את הסרט הזה, נכון? בואו נבדוק. חשבתי, נושא ונסו. ראינו, נושא ונסו. מה חשבתי? חשבתי שחשבתי את הדבר, נכון? מתקשר אל הפועל, כל הפסוקית הזו בעצם מתארת מה חשבתי, נכון? אז חשבתי את הדבר, חשבתי, טה-טה-טה-טה, נכון? חשבתי אה, פועל, כל מה שמתקשר אל הפועל, כמובן, או מושא או תיאור, וכאן השאלה היא, מה, מה חשבת? על מה חשבת, או את מה חשבת, או מה חשבת, ולכן זו פסוקית... מוסך חשבתי על זה, אילו זה היה משפט פשוט. יאללה, בואו נתקדם עוד קצת. הגענו לפסוקית לוואי. אז כמו במשפט הפשוט, הלוואי מתקשר לשם. כך גם פה. הפסוקית הלוואי מרחיבה את השם במשפט. היא כמו לוואי, קצת יותר רחב. בואו נראה דוגמה. הפרק ששודר אתמול זכה לביקורות נלהבות, נכון? אז בואו נראה. הפרק... זכה לביקורות נלהבות. הפסוקית הזו נכנסת ככה באמצע. אז זה הסוג היחיד בעצם שהפסוקית חותכת את העיקרי. העיקרי זה הפרק זכה לביקורות נלהבות. נושא נשוא. בתוך העיקרי יש לנו פסוקית ששודר. אתם רואים פה את מילת השיעבוד ש? אז שודר הוא שודר, כן? אז יש נושא נשוא, נושא נשוא. הפסוקית מתארת את שם העצם, הפרק, ולכן היא פסוקית לוואי. אז איך מזהים? נתייחס לשאלה איזה, אילו וכדומה, וגם, אפשר להגיד, הפרק הזה זכה לביקורות, נכון? אז שתי הדרכים נהדרות. ועכשיו, תלמידים יקרים, בואו נפתור כמה שאלות בנוסח בחינת הבגרות ונראה אם הבנו מה שהסברתי. בואו נתחיל. שאלה קלאסית שמופיעה כמעט בכל בחינה, זיהוי פסוקיות ותחימתן. אז בואו נראה משפט. אף על פי שתוכננו מזמן תוכניות להקמת פארק חדש בסמוך לפארק החורשות, שבדרום העיר, עדיין לא הושג תקציב למהלך שהולך לשנות את פניה של השכונה. אז בואו נראה כמו שעשינו עד עכשיו. נתחיל לספור נושאים ונשואים, ונבדוק מילות שיעבוד. אם יש לנו מילת שיעבוד ונושא נשוא, עוד מילת שיעבוד, נושא נשוא, סימן שיש לנו פה כמה פסוקיות. אז בואו נתחיל. אף על פי ש, נכון? בואו נראה, אנחנו צריכים לציין את הסוג התחבירי של המשפט, אז אף על פי ש, יש לנו פה נושא נשוא, ואחר כך שוב נושא נשוא. שימו לב, שהולך, כן, נושא ונשוא מורחב. אז אנחנו רואים שיש לנו פה מילות שיעבוד. שני נושאים, שני נשואים בתוך הפסוקיות, כן? נושא נשוא, נושא נשוא, וגם בעיקרי, נושא נשוא. אז כבר אני מבינה שהמשפט הזה הוא משפט מורכב, שיש בו כמה פסוקיות. יכול להיות מצב כזה, וזה בסדר גמור. עכשיו מבקשים ממני, אם המשפט מורכב, אנחנו צריכים לתחום את הפסוקיות, ולציין את התפקיד התחבירי של כל פסוקית. ואם המשפט הוא משפט איחוי, צריך לתחום את האיברים, איבר א', איבר ב'. כאן אנחנו רואים לפי מילות השיעבוד ומספר הנושאים והנשואים, שזה משפט, מורכב. אף על פי שזו פסוקית שהיא תיאור ויתור, היא מוותרת על איזושהי ציפייה שיקרה משהו. והפסוקית השנייה היא פסוקית לוואי, היא מתארת את השם. עכשיו שימו לב, בסוף הפסוקית הראשונה כתוב שבדרום העיר. מה דעתכם? יש פה עוד פסוקית? אני בטוחה ששמתם לב שאין פה עוד נושא ונשאו, ולכן זה סתם לוואי ולא עוד פסוקית. אז שימו לב, אל תתבלבלו, גם אם מופיעה מילת שיעבוד ש, ואין אחריה נושא ונשאו, אתם לא פותחים פסוקית נוספת, בסדר? תשימו לב. יופי, אז סיימנו את השאלה הזו, בואו נעבור לשאלה השנייה והאחרונה, ובכך סיימנו את השיעור. אז יש לנו בעצם משפט שאומרים לנו שהוא משפט מורכב. עשרות אלפי ספורטאים חובבים ירוצו ביום שישי הקרוב במרתון תל אביב, שיתקיים כרגיל גם אם ירדו גשמים כבדים בשעות הבוקר. מה צריך לעשות עם המשפט הזה? בואו נראה מה ההוראה. קודם כל, צריך לתחום את הפסוקיות במשפט ולציין את התפקיד התחבירי שלהם. אז כמו תמיד, חפשו נשואים ונושאים, חפשו מילות שיעבוד, ובואו נראה. אז נתחיל במשפט הראשי, עשרות אלפי ספורטאים חובבים ירוצו, נושא, נסו עכשיו כשאני ממשיכה לקרוא, אחרי הפסיק יש לי מילת שיעבוד, ש. שיתקיים, שהוא יתקיים, נושא ונסו. עכשיו יש עוד מילה, גם אם, עוד מילת שיעבוד, כן? אז יש לנו ש וגם אם. אז יש לנו פה שתי פסוקיות. בעצם הפסוקית הראשונה, מתחילה בש עד הנקודה, והפסוקית השנייה מתחילה במילת השיעבוד גם אם. הפסוקית הראשונה היא פסוקית לוואי מורכבת, היא מורכבת מעוד פסוקית בתוכה. פסוקית בתוך פסוקית, כמו בבושקות, כן? והפסוקית השנייה היא פסוקית ויתור, כי היינו מצפים שזה לא יקרה, אבל בסופו של דבר המרתון כן יתקיים. אז שימו לב, יש לנו פה פסוקית ארוכה, שבתוכה יש עוד פסוקית קטנה. אם תעשו את זה ככה ממש לפי האסטרטגיה, אין לי ספק שתצליחו. זהו, תלמידים יקרים, סיימנו. שיהיה לכם בהצלחה, תודה שהקשבתם, ולהתראות.